בוקר טוב חברים, בשבת שלום. היום החלטתי לדבר קצת על לימודי נהיגה, טסטים, כישלונות, תסכולים. אתם שולחים תלמידים, את הילדים שלכם, ללמוד נהיגה. והם לוקחים 20, 30, 40 שיעור, ניגשים לטסט ונכשלים. והם באים הביתה ואתם, הלב שלכם נקרע מהתסכול ומהייאוש שהילד חווה כשהוא חוזר הביתה עם הודעת הנכשל בטסט. ומה אתם עושים, או מה הילד עושה? הולך ומשלם אגרה. וניגש לטסט נוסף. לוקח עוד כמה שיעורים. ושוב נכשל. ואתם לא מבינים. וגם הוא לא מבין. הרי בשיעורים הוא נוהג טוב. והמורה מגיש אותו לטסט, בדרך כלל כי הוא מוכן לטסט. אז מה קורה? מה קורה בזמן הטסט שגורם לילד להיכשל, או לילדה להיכשל? חשבתם פעם על קשב וריכוז בזמן הנהיגה, בזמן הטסט? יכול להיות שזה לא בא לידי ביטוי בשיעורי הנהיגה, כי הוא כבר מכיר את המורה שלו, ויש ביניהם שיחות, ולפעמים צחוקים, ומין חברות כזאת שנוצרת. בכל אופן, הם נפגשים להרבה מאוד שיעורים. אז הילד מתרגל למורה שלו, והוא רגוע בזמן השיעור. אבל כשהוא עולה לאוטו כדי להיבחן למבחן הנהיגה, הוא לא מכיר את הבוחן, ואז הוא מפתח פחדים וחרדות, ומספיק שהבוחן יעיר לו איזושהי הערה, גמרנו, מבחינתו הטסט אבוד. והכישלון, זהו, מבחינתו אין המשכיות לטסט הזה, הוא את הרישיון לא יקבל בסוף הטסט, ואז הוא מתחיל לעשות את כל השגיאות האפשריות. אז מה אני מציעה פה? קודם כל, אם התלמיד, הילד שלכם או הילדה נכשלו, בפעם או פעמיים בטסט, לא למהר לשלם אגרה, זה לא ישנה. לשלם עוד ועוד אגרה, זה עוד ועוד לבזבז כספים לחינם. מה שצריך לעשות, זה לפתור את בעיית הקשב והריכוז, אם בכלל יש בעיה כזאת. קודם כל הוא צריך אבחון של מה קורה לו בזמן הטסט. ואחר כך דיוק בכלים שיכולים לעזור לו לפתור את הבעיה. וברגע שהוא מקבל את הכלים הנכונים והמדויקים, תאמינו לי שרוב הסיכויים שהוא יצליח. אני גאולה בוסידן, מאסטר ב-NLP, מאסטרית מומחית בשפת הגוף, מאמנת למיומנויות קשב וריכוז. מציעה לכם לפנות אליי. אימנתי כבר עשרות רבות של תלמידים שנכשלו בטסטים. אפילו אחרי טסט מספר 11 שתלמידה, חיילת במקרה, נכשלה, והגיעה אליי לאימון, זיהינו את הבעיה, ואחרי 4 אימונים היא ניגשה לטסט, והיא עברה, כי הבנו מה גורם לה להיכשל. וברגע שמבינים מה גורם להיכשל, ונותנים את הכלים הנכונים, ומתרגלים ומטמיעים אותם, הדרך להצלחה היא קרובה מאוד וקלה מאוד. אז הצע לי לכם, אל תשרפו כספים על אגרות נוספות. קודם כל, תנסו להבין, או תיצרו איתי קשר, להבין מה הבעיה של הכישלון בטסט. ואחרי שנזהה את החסם
שגורם לילד או לילדה להיכשל בטסט, מספר אימונים, 4-5 אימונים, יספיקו כדי לאפשר לתלמיד להגיע בביטחון מלא לטסט, ובדרך כלל גם לעבור אותו. אז בהצלחה ויום טוב ושבת שלום לכם.